כמו כל התושבים ביישוב אור הנר, שרון שלי נמלטה למיגונית במהלך אחד ממטחי הקסאם שנורו מעזה במהלך צוק איתן, אלא ששרון החליטה לתעד את הבריחה הזו. מהתיעוד הראשוני נולד הסרט בלונדה, ששלי יצרה יחד עם אושרת שטרן, גם היא תושבת הנגב המערבי. סרטן המשותף מוקרן עכשיו במסגרת פסטיבל דרום בסדרות. שלום לך, שרון. שלום, רן. אז כשאת... את יודעת, בואי נראה קטע. פאק. עוד אחד, הנה. רגע. יש קו, אבל יש כיפת ברזל. אני עכשיו שוכבת במיגונית, ידיים על הראש. עוד לא היה בום. הנה כיפת ברזל! פאק! איזה פאק. נו? למה אין בום? הנה בום. לא, אין דברים כאלה. כל הסרט ככה? לא, זה הצבע האדום האחרון שיש בסרט. כמה צבעים אדומים יש בסרט? רק 2. כמה אורך הסרט? 53 דקות. אז מה, אז הכל מתח זה מתי יבוא הצבע האדום ואיך חיים עם זה? תראה, מה שאני יכולה להגיד היום, שכשהצבע האדום נגמר או כשהמלחמה נגמרה, היא נשארה בראש. זאת אומרת, הדריכות הזאת, מתי יבוא הצבע האדום הבא, הייתה בתוכי כל הזמן, ואני חושבת שאצל רבים מתושבי מערב הנגב. עכשיו, איך נולד הסרט? מזה שבאמת צילמת את עצמך במקרה באחת ההימלטויות האלה? לא יודעים להגיד במקרה, אני רוויית מלחמות באזור שלנו, ובמלחמה הזאת, במקרה, גם התחלתי ללמוד קולנוע, ונמלטתי מביתי, לא כמו רוב תושבי אור הנר, כי באור הנר רבים נשארו ועברו את כל המלחמה באור הנר. אני נמלטתי וחזרתי באמצע המלחמה, והדרך שלי להתמודד עם העובדה שחזרתי הייתה פשוט לראיין ולצלם אנשים, וכשפגשתי את המרצה שלי לקולנוע ושאלתי אותו איך אני אעשה סרט, הוא אמר לי שמה שמעניין אותו זה נקודת המבט שלי על המציאות, והתחלתי לצלם ביציאה מהמשרד שלו, עוד במלחמה. וכשיצאתי מהמשרד שלו, היה המטח קסאמים הזה שאותו תיעדתי. שאת רצה למיגונית בעצם מתעדת את עצמך. נכון. תגידי, אז כשזה קורה, יחסית להזעקה שאת לא מתעדת את עצמך, כשאת כן מצלמת את עצמך, זה עוזר לעבור את זה יותר קל? פחות מפחדים? תראה, זה פעם אחת קרה לי. אני חושבת שזה נותן איזה מראה על המצב שלך, איזה שיקוף, ואתה עושה משהו, זאת אומרת, תמיד יותר קל להתמודד כשיש משהו שאתה צריך לעשות. גם לא הייתי מודעת לזה שפחדתי, רק כשראיתי את זה בדיעבד. השאלה הבאה שלי הייתה אמורה להיות, מה את מרגישה כשאת רואה את זה? תראה, ערכנו את הסרט הזה במשך 2, אז ראיתי את זה מאות פעמים כנראה. זה עדיין מרגש? כאילו, את חובה מחדש מה שאת חובה במהלך ההימלטות הזו? תראה, כשהוא שם לי את המיקרופון, שמעו את הצבע האדום, ואני קפצתי, לא זכרתי שעכשיו הולכים להראות את זה וזה, חשבתי שיש באולפן צבע אדום. זו דריכות כזאת שקיימת, אני חושבת, אצל רובנו, תושבי מערב הנגב. כאילו, זה דבר שחרוט לכם בגנטיקה? הרתיעה המובנית הזו, אני זוכר אחרי מלחמת המפרץ, לפני 1,000,000 שנה, כשהיה עובר אופנוע בפול גז, שזה היה מזכיר קצת את הסירנות של אז, האנשים היו נרתעים. עכשיו, אתם חיים עם זה כל הזמן. כן, לצערי זה נכון, זה מאפיין רבים מהתושבים, וככל שאנחנו מדברים על 17 שנה, אז זה כבר דורות של ילדים שחיים ככה. אני, האמת, חושבת, הסרט בא בעצם לנסות לתאר את המצב הזה של מה שנקרא טראומה מתמשכת, להעביר את החוויה הזאת של מה שקורה בנפש של מי שחי במציאות כזאת, וזה דברים קטנים, וזה דברים שהם, זה כביכול נורמטיבי, כי זה, הרי אנחנו רק עכשיו שמענו, המלחמה הבאה היא מעבר לפינה, אז ההתמודדות היא... איך קוראים לסרט? בלונדה? בלונדה. אז בלונדה, תודה. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו, שומעים אותנו עדיין על רקע היפרדות. תגידי, אז אם עשיתי כבר לא מעט אייטמים פה על כל הטראומה הזאת שסובלים כולם, ואנשים בעוטף עזה והילדים בעוטף עזה, אני בטוח שגם הגברים בעוטף עזה,
אז איך כולם רוצים לעבור לגור בעוטף עזה, שכל הקיבוצים עם רשימות המתנה, שדרות בפריחה? תסבירי לי את זה. זה קונפליקט שתראה, זה אזור מקסים. אנשים הכי נפלאים בארץ, בשדרות, בקיבוצים. אני חושבת שאנשים שעברו משהו והם לוקחים את החיים בפרופורציה, הרבה מתינות, הרבה אהבת אדם.